אחים יקרים, להקים בית ולהקים בית עם ילדים שירצו את השם, שירצו את התורה, שיבינו את התורה, שיקרבו אל התורה, צריך לתת להם קודם כל שיבינו שאתה אוהב אותה. אבא שלהם אוהב אותה. לקרב אישה לתורה, יש כאלה בעלי תשובה. אשריהם ואשרי חלקם, זכו לחזור בתשובה. אבל הוא שמע הרבה הרצאות. ובהרצאות הוא שמע את הרב צועק. אז הוא חושב שהוא צריך לצעוק גם על אשתו. הוא אומר לו, הרב צעק עליך, לא עליה. אתם יודעים, זה מזכיר לי פעם מישהו, היה בבית, בא מלאך המוות. אמר לו, מה אתה עושה פה? אמר לו, באתי לקחת לך את הנשמה. אז הוא צועק לאשתו, נשמה, באו לקחת אותך. לא, לא, באו לקחת אותך, יחמר. שמה, באו לקחת. אותך הוא בא לקחת, יא טמבל. הרב דיבר אליך, לא אליה. אתה הזכר, אתה המשפיע. נקבה היא המקבלת, אתה צריך לדעת איך להעביר מסר. אתה לא בא הביתה עם עצבים. אתה לא בא הביתה עם צעקות. אתה לא מחזיר בתשובה את אשתך. כלום. אתה מראה לה דוגמה אישית. אתה לא מחזיר בתשובה את הילדים שלך, אתה מראה להם דוגמה אישית. אבא השתנה. שלום. בואי נה, אבא נהיה לפלף. יופי. פעם ראיתי מכונית בגבול רמת גן שם. אז אחד כנראה, זה חילוני, הצבן אותו שהוא ראה, נה, נחמן, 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 מאומן. אז הוא כתב, לה, לף, לף, לה, לף, לה, לף, לף, מאולף. טוב? כנראה היה משעמם לו. אולי הוא יגיד את זה 4 פעמים ביום, יראה ישועות, לא יודע. אבל מה אני אגיד לכם? אנשים לפעמים לא נורמליים. חושבים שבאים הביתה עם עצבים ו... תזרקו את הטלוויזיה, זה גיהנום, באב! ככה לא חוזרים בתשובה, ככה לא מחזירים בתשובה, ככה מסניעים, ככה לא עובדים. להסביר להם שהטלוויזיה זה דבר מתואב, זה מבורך. שב איתם כמו גבר, תסביר להם כמה רע יש בפנים. כמה רעל יש לנו שמה בתוך המכשיר המטורף הזה. תסביר להם מה יש מאחורי המסך של האינטרנט. האמת שמאחורי המסך זה נראה מאוד חביב, זה כיף, יושבים, פיצוחים. קולה, בירות, מה רע? קורסת טלוויזיה, עוד לא שמעתי קורסת גמרא, אבל קורסת טלוויזיה יש. קורסת טלוויזיה, פס, קודש הקודשים. קורסת טלוויזיה, הוא לוחץ על כפתור הרגליים, פס, והמן נופל על המיטה. איזה יופי. השלט בידו, והוא מוציא להורג. איזה יופי, גן עדן עלי אדמות. ואם זה בחדר השינה, אז גם הוא נופל על המיטה, יש לו שם זרוע ברקן, כך, כך, כך יחמר, כך, כך. שן דובי שן. ישן עם מתוך דברי תורה. תשן עם הטלוויזיה, תקום עם הטלוויזיה, תאכל טלוויזיה, תמות טלוויזיה. אח שלי, כי הם חיינו ואורך ימינו והם נהגי יומם ולילה. אל תשכח את זה בחיים שלך ושיננתם לבניך. ודיברת הבם בשבילך בביתך. מה היה בתוכנית? מה היית בסדרה? ראית את הסדרה? אתה חייב לספר לי, לא ראיתי. יש לך את זה מוקלט, אח שלי? יש את זה בשידור חוזר? יש כאלה? מחמירים, חוששים להפסק בתוכנית. אז יש להם שירותים, גם בתוך השירותים טלוויזיה, הוא רץ לשירותים ו... יש חשש להפסק, אז... עכשיו מסכן, הוא גם לא יכול לצאת מהשירותים, הוא מפחד להפסק מהשירותים, אז הוא מתאפק מסכן בחוץ, הוא אומר לו... אני באמצע הסרט. מי רואה סרטים בשירותים? הפסק! תספר להם את האמת שמאחורי המסך אח שלי. התמכרות לכל דבר.